שלום, שמי סטס, שם משפחה שלי יגרונוב. שם המלא שלי הוא סטניסלב. אני אף פעם לא ידעתי מה השם שלי האמיתי, ואף פעם לא ידעתי שאני מסוגל לעשות כל מה שבן אדם אחר עושה חוץ ממני. אבל אני נולדתי ואני חושב ואני מדמיין וחולם ורואה, אבל יש בו מצב שאינני יכול להרגיש שווה כמו כל בן אדם אחר. בזה שאני לא שמח, בזה שאני רק עצוב, בזה שאני בוכה שכואב לי, בזה שאני לא שלם עם החיים שלי ומפחד מהכל. אני רוצה לדעת את האמת, איך בדיוק הכל קרה ולמה אני נועדתי להיות כזה כמו בן אדם שבוכה, ולא בוכה רגיל כמו כל בן אדם אחר, אלא בוכה מסיבה שונה לגמרי. זאת הסיבה שאני בוכה, היא סיבה שאני בוכה לא מתוך צעקה, אלא אני בוכה מתוך הלב. וכשבן אדם בוכה מתוך הלב, אני יודע את זה טוב, בן אדם שבוכה מתוך הלב זה בן אדם עם כאב אמיתי, שחווה פחד וכאב אמיתי כלפי מישהו, כלפי משהו, והוא חושב על דברים מפחידים, וזה גורם לו לבכות ולכאוב עד המוות. ואני גם בן אדם כזה שמפחד למות, אבל כל סיבה וסיבה שכל בן אדם אומר, עושה, מדבר או חווה דברים, זאת אינה סיבה מיוחדת במינה. אבל אני בן אדם עם אותן סיבות, אבל פחות הגיוניות כמו אחרים. כמו מה? כמו מה למשל? לדוגמה אני אגיד, הדוגמה היא, זאת דוגמה שאני בן אדם שמציק. ולמה אני מציק? כי אני רואה אנשים סביבי שאני רואה שאני פחות טוב מהם, ושאני רוצה להיות או יותר טוב או הכי טוב או מצוין או להיות רגיל כמו כולם, וזה אני לא יכול להצליח. ומאלוהים, יש בשמיים אלוהים שאני לפחות אולי מאמין בו, וכל העולם מאמין בו, אז אם יש אותו בעולם ויש את האנשים בעולם ויש את החיות בעולם ויש הכל בעולם, אז למה אני כזה? מה, אני אמצעי? אני חייב להבין ולדעת, אני חייב לעשות הרבה דברים כמו כולם, אבל אין בי את העוצמה. וכשאני מאוד חזק עם עצמי, מרגיש חזק, אני מסוגל לחשוב על דברים
שפוגעים בסביבה. אבל אני גם כן יודע שדברים שפוגעים לסביבה אני יכול לעזור את זה. לעזוב אותה ולעזור לסביבה. בתום הדברים האלה אני יודע שאני די לא מזיק לכולם ודי לא מזיק לעצמי. אני מנסה לעזור לעצמי ולמשפחה שלי בזה שאני גר בבית וצריך לשלם חשבונות על כל דבר, רק לא מהבנק שלי ולא מהכסף שלי. לכן אני חוסך הרבה. למשל, דוגמה קטנה של כספים של בנק ישראל או כסף של ישראל, שקלים. יש לי בסך הכל 10 שקלים. השבוע הראשון שצברתי הוא 10 שקלים. אני מתלבט בין מה שיהיה ומה שאני אחסוך. נראה לי שאני אצליח מאוד. אבל אני ואמא שלי גרים יחד באותו בית, באותה דירה, באותו בלוק, באותם מקומות. שותים, אוכלים, מתלבשים. אבל זה שאני לא יכול לעזור לעצמי בקושי, אני תמיד מבקש עזרה מאנשים בשביל שאני אוכל להיות לפחות שמח או להרגיש טוב כמו כולם. אני רואה שזה לא יוצא ואני לא יודע למה זה לא קורה. אני מרגיש שאני מאבד את השליטה שלי, השליטה המלאה לחיות, ופשוט מפחד למות. ואז מישהו אחר יכול להחליט לי מה אני עושה, ומה אני לא עושה, ומה אני אעשה, ומה אני אחשוב, בשביל כך שאני אשתלט על עצמי, ואני אצליח כבר להרוג את עצמי. וזה אני לא מסכים. כי אני רוצה לדעת ממש. אני יודע שחלק מהעולם, חלק כדור הארץ שיש מסביב, הכל מאוד חזק בעולם. ומה שיש מסביבו זה אטמוספירה. ובתוך כל העולם הזה שבתוך כדור הארץ מסתובבים יבשות, ובכל יבשות או יבשת נמצאים מלא מדינות וארצות. בתוך כל הארצות האלה נמצאים עירים, ובתוך עירים אלו נמצאים רחובות ושכונות ובתי מלון ובתי קוטג', בתי וילה, בתים עם דשא, אנשים שגרים מיליונרים, אנשים שיש להם עבודה, אנשים שיש להם אוכל, בית, בגדים, ילדים, הורים, שמחה, משפחה. שמחה, משפחה, וחיות שהם אוהבים מאוד לקנות על פי כספם, על אותם חשבונות שהם משלמים, על אותם חשבונות שהם מקבלים בזמן העבודה. בזה אני אומר תודה רבה ולהתראות.